שים שלום, טובה וברכה. חיים, חן וחסד ורחמים. עלינו ועל כל ישראל. ברכנו אבינו, כולנו כאחד בעול פניך. כי בעול פניך נתת לנו, אדוני אלוהינו, תורת חיים ואהבת חסד וצדקה וברכה ורחמים וחיים ושלום. וטוב יהיה בעיניך לברכנו ולברך את כל ישראל, בכל עת ובכל שעה, בשלומך. תפילה זו מסיימת את תפילתו של היהודי המתפלל 3 פעמים ביום. תפילה זו סובבת סביב האל, אשר הוא שלום, ומאיר פנינו בשלום. זהו מהותו של האל האחד, האל של נביאי המקרא, המהווה בסיס למיליארדים של מאמינים ברחבי העולם. באחריות כל מנהיג בעת הזאת, ובמיוחד למנהיגים דתיים, לקרוא לאנשים שהציווי מאת האל הוא להרבות שלום בעולם. כל מי שמשתמש באלימות ובשנאה פועל נגד האל, וכל מי שעושה זה בשם האל מחלל את שמו של האל. לא פשוט לי להיות כאן בערב כזה. למען האמת, הדם עדיין רותח. חבריי ובני משפחתי שהאמינו בכל נפשם ובכל מעודם בדו קיום, נפגעו מאכזריות ורוע של שכניהם. בתקופה האחרונה יצאו אנשים, כאשר שם האל בפיהם, הרשו לעצמם לעשות פוגרומים, לשרוף מכוניות, להקות חפים מפשע, לגרום בידיהם להרס בבתי כנסת ולפחד וחוסר רוגע בקרב גברים, נשים וטף. כל אחד מאיתנו יודע מי הם אותם אנשים. ההתנהלות הזאת עדיין כאן. אנשים ונשים חפים מפשע חוטפים מכות ברחובות. בתים, מכוניות עדיין נהרסים בידי אנשים רעים אשר מעלים את התמונות ברשתות חברתיות וטיק טק. סיירתי ברחובות העיר לוד, שמעתי על אנשים שחיו 10 שנים, וכל מה שהכירו היה חיים של ביחד, ולפתע הם חשים שהכל נמחק. חלקם איבדו את האמונה ביכולת לחיות מחדש חיים של שותפות. ביקרתי בבית של אישה יהודיה, שהכינה מתנה לחברתה הערבייה לכבוד עיד אל פיטר, והיא אמרה שהיא לא מסוגלת לתת לה את המתנה. ברור שמדובר במיעוט של הציבור, אשר מוציאים שם רע על כל הציבור ומביאים נזק אדיר לכולנו. אבל היו רבים שעמדו מנגד, ראו ולא מחו, בין אם מפחד ובין אם מהשלמה. היו גם מנהיגים שהסיתו מחובתם של כל מנהיגי הציבור, ובראשם המנהיגים הדתיים, לעצור התנהלות זאת בכל מקום. הייתי פונה לראשי האסלאם שקוראים בשם השם, שמוסר אלוהי מתווה להם דרך חיים, לגנות מעשים שפוגעים בצלם האלוהים שבאדם. אותו צלם אלוהים שמבקש מאיתנו לחיות יחד. אותו צלם האלוהים שמבקש מאיתנו לדאוג אחד לשני. אותו צלם אלוהים שמבקש שלום. אותו צלם אלוהים שמבקש מאיתנו לשים את אלוהים לפנינו. מי שרוצח חושב שהוא אלוהים, שהוא הנותן ולוקח חיים. רוצח יקרא לו, שרצח את צלם האלוהים. מי ששורף ספרי תורה לא שורף דפי A4 משומשים, הוא שורף דברי אלוהים חיים. על כוחות הביטחון והמשטרה ליצור מחדש הרתעה, לעצור ולהביא לדין את כל מי שמפר את החוק וכל מי שפוגע באחר באלימות. על גורמי החוק לדאוג שאנשים אלו יבואו על עונשם במלוא חומרת הדין. אבל על אחריות ההנהגה לעשות הכל להתנער לחלוטין, להגיב תגובות נסערות ומתנערות לחלוטין, כמו שראינו בשבוע שעבר בכבוד רב את חבר הכנסת עיסאווי פריג', לבקר בבתי כנסת, לדבר כפו שדיבר חבר הכנסת מנסור אבס, שהמעשים הללו הם נגד האסלאם. אז ורק אז באמת נוכל לאחות קרעים כואבים שנוצרו בינינו. אז ורק אז נוכל לפעול להחזרת הכבוד ההדדי ומאור הפנים בין כל אזרחי הארץ הזאת. תודה רבה לכל אלה שארגנו את הערב הזה, ותודה רבה לכל אלה שאיתנו צופים יהודים וערבים שמאמינים בשלום ובדו-קיום בארץ הזאת.